הופך ספר לספר? האם ספר הוא כל דבר ששומר ומעביר מידע? או שספר דווקא קשור לנייר, כריכה, גופן, דיו, המשקל שלו בידיים, ריח הדפים? האם זה ספר? כנראה שלא. אבל זה כן ספר? כדי לענות על השאלות האלו, אנו צריכים לחזור להתחלה של הספר שאנו מכירים, ולהבין איך האלמנטים האלה התחברו ויצרו משהו גדול יותר מסכום חלקיו. החפץ הקדום ביותר שאנו חושבים עליו כספר הוא הקודקס, ערימת ניירות שכרוכה באחד מקצותיה. אבל נקודת המפנה האמיתית בהיסטוריה של הספר הייתה מכבש הדפוס של יוהנס גוטנברג באמצע המאה ה-15. הרעיון של אותיות שניתן להזיז לצורך דפוס הומצא הרבה לפני כן בתרבות המזרח, אבל לכניסתו של הדפוס של גוטנברג הייתה השפעה משמעותית. פתאום המעמד הגבוה של הנזירים והמעמד השולט כבר לא שלטו בייצור של המילה הכתובה. ניתן היה להפיץ הודעות בקלות רבה יותר ולייצר עותקים באופן רציף. בתי הדפוס החלו להופיע בכל רחבי אירופה. התוצר של הפיצוץ הביבליוגרפי הזה מוכר לנו מבחינות מסוימות, אבל שונה מאוד מבחינות אחרות. השלד של הספר הוא נייר, אותיות וכריכה. לפני יותר מ-2000 שנה, סין המציאה את הנייר כמשטח לכתיבה, ועוד לפניו הומצא הפפירוס המצרי. עם זאת, עד המאה ה-16, האירופאים כתבו בעיקר על לוחות עץ דקים וקלפים עמידים העשויים מאורות מתוחים של בעלי חיים. בסופו של דבר, הפופולריות של הנייר התפשטה ברחבי אירופה, והוא החליף את הקלף ברוב ההדפסות, מפני שהוא היה זול יותר בכמויות גדולות. דיו יוצר באמצעות שילוב של צבעים אורגניים מצמחים ובעלי חיים עם מים או יין, אבל בגלל שמים לא נדבקים לאותיות מתכת, השימוש במכבש הדפוס דרש מעבר לדיו על בסיס שמן. דפסים השתמשו בדיו שחור שעשוי מתערובת של פיח מנורות, טרפנטין ושמן אגוזי מלך. ומה לגבי גודל ועיצוב הגופן? האותיות הניידות הראשונות היו אותיות הפוכות, יצוקות בהבלטה על קצוות של פיסות מתכת מבוססת עופרת. הן יוצרו ביד והיו יקרות, והעיצוב שלהן היה שונה כמו האנשים שחרטו את התבנית שלהן. קביעה של תקן אחיד לא ממש התאפשרה, עד ליצור ההמוני והיצירה של מערכת עיבוד תמלילים נגישה. בנוגע לעיצוב, אנו יכולים להודות לניקולס ג'נסון על פיתוח של 2 סוגים של גופן רומי שהובילו לאלפי אחרים, כולל הטיימס רומן המוכר. משהו חייב להחזיק את כל זה ביחד, ועד לסוף המאה ה-15, הכריכות הורכבו מעץ או גיליונות נייר שהודבקו יחד. כריכות אלה הוחלפו לבסוף על ידי נייר עבה וסיבי, שבמקור נועד לכריכות באיכות גבוהה בסוף המאה ה-17. אבל לאחר מכן הוא היה אופציה פחות יקרה. ובעוד שהתמונות על הכריכות של היום, המיוצרות בייצור המוני, הן כלי לשיווק, עיצובי הכריכות של הספרים המוקדמים הוכנו לפי הזמנה אישית. אפילו לשדרות יש היסטוריה. בהתחלה הן לא נחשבו לחשובות מבחינה אסתטית, והמוקדמות ביותר היו שטוחות ולא מעוגלות. הצורה השטוחה הקלה על קריאת הספרים, בכך שאפשרה להניח את הספר בנוחות על השולחן. אבל השדרות האלו ניזוקו בקלות מהלחצים של השימוש השגרתי. צורה מעוגלת פתרה את הבעיה, אך יצרה בעיות חדשות, כמו ספרים שנסגרים בעצמם. אבל גמישות הייתה חשובה יותר, במיוחד עבור מי שלקחו איתם את הספר לכל מקום. כעת, כשהספר מתפתח ואנו מחליפים את הטקסטים הכרוכים במסכים שטוחים ודיו אלקטרוני, האם החפצים והקבצים האלה נקראים ספרים? האם תחושת הכריכה או ריח הנייר מוסיפים משהו חיוני לחוויה? או שהקסם חי רק בתוך המילים וזה לא משנה איך הן מוצגות? מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאינכם יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.